שבוע טוב לכולם. אנחנו מיד נמריא חזרה לארץ אחרי ביקור עבודה מוצלח בוושינגטון שסיוע בפגישה עם הנשיא ביידן. הפגישה הייתה חמה מאוד ומועילה מאוד. בין הנשיא ביידן לביני נוצר קשר ישיר ואישי, קשר שמושתת על אמון. אנחנו השגנו את כל המטרות שיצבנו לביקור ואף מעבר לכך. סיכמנו עם האמריקאים על עבודה אסטרטגית משותפת לבלימת המרוץ האיראני לגרעין. אנחנו עשינו צעד משמעותי בהצטיידות ובבניין הכוח הישראלי, והתקדמנו גם בנושא שמעסיק הרבה מאוד ישראלים, וזה הפטור מויזה בכניסה לארצות הברית. כמו שאתם שמעתם, לראשונה הנשיא ביידן הורה להתקדם ולסגור את העניין במהירות האפשרית. אני רוצה להודות לנשיא ביידן על קבלת פנים חמה מאוד, ועכשיו אנחנו צריכים לנסוע הביתה. לגבי עזה, במהלך הלילה צה"ל תקף בעזה בתגובה על הפרחת הבלונים. כמו שאני כבר אמרתי, אנחנו נפעל בעזה לפי האינטרס שלנו, ומבחינתי הכתובת בעזה הייתה ונשארה חמאס. תודה רבה.